מה שמופיע כאן בסרטון בנוי על תובנות שיש לי ברגע זה. עם זאת אני שומר לעצמי את הזכות לשנות מתובנותיי בכל עת, ובמידה בעשה זאת אני עלול למחוק, לערוך או להחליף תכנים בערוץ. אז קחו בחשבון את הדברים הללו, הסרטון הזה בעירבון מוגבל. תפקיד המוות הסופני והכילוי שמגיע לאחריו. אז למה יש מוות סופני וכילוי לכולנו כיום? ניתן לומר שהטבע קבע מוות סופני מוחלט לכולנו כיום. כיוון שכולנו רעים לטבע, אנחנו משחיתים כל פינה טובה. אז איך יישאר טבע אם כולנו נלחמים בו? לכן הבורא קבע חוק ששומר על הטבע. כל מי שמשחית ללא הרף, אז הטבע מעלים אותו בסופו של דבר. תחשבו שנייה. כיום כולנו נלחמים בטבע ומשחיתים אותו. מכל מיני סיבות שמשתיקות את המספון של חלקנו. משחיתים חיות לאכילה, משחיתים עצים לנייר טואלט, חומרים דוממים אנחנו משחיתים בשביל מוצרי אלקטרוניקה וטואלטיקה, יערות שלמים נכחדים, הורסים כמעט לגמרי את הטבע. מיליארדי חיות נרצחים כל שנה בעולם בשביל אכילה, למה חסר מה לאכול, ולא עוד אלא מוסיפים זיהום אוויר, זיהום ימים ונערות. מה הטבע עשה לנו שכך אנחנו נלחמים בו? אז לא פלא שהטבע מנסה להתגונן על ידי חוק שינסה למגר פושעים ומחבלים ורוצחים ומזהמים. הטבע מתייחס אלינו כאילו אנחנו מחלה. אנחנו מפריעים לסדר התקין. אז המציאות מזמנת לנו שיעורים בדמות חולשה, מחלות או אקלים בעייתי. כדי שנתעורר, להבין שאנחנו טועים בדרך. ואם אלו לא עוזרים לנו, אז בסופו של דבר עייפות החומר שוחקת בנו, וטבע החיים שהיה בנו נשבר, ואז אנחנו מגיעים למוות סופני. אז מה תפקיד המוות המוחלט? תפקידו למגר פשע והשחתה מהעולם. אם לא היה מוות, סביר להניח שלא היה נשאר טבע בכלל. אבל זה לא חייב להיות ככה. אנחנו יכולים לתקן את דרכנו ולהתחיל להיות מתחשבים בכל רמות החיים, ואז ניכלל בטבע. ואז הטבע ירצה לשמור עלינו כמו שהוא שומר על כל בריאה שלו משחיתה, כמו אדמה והצנוי ושמש ואבנים. אלה בריאות שלא משחיתות, הטבע לא משחית אותם. גם אנחנו יכולים להיות כאלו שלא משחיתים. בואו נתחיל לחיות חיים מתחשבים. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה יעשה לנו שמח. אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!